הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים בפרשת מצורע, י' עד י"ב, השקפה. למדנו מאמר, ואישה כי יזוב זוב דמה. מה זה אומר? רבי חייא פתח ואמר, הנה יום יבוא וחילק של הלך בקרבך. מקרא זה אומר, מה זה הנה יום יבוא? סליחה, כתוב הנה יום בא להשם וחילק של הלך בקרבך. שואל, מה זה יום בא? היה צריך לומר יום יבוא, לא משה. אלא היום הזה בא מטרם שנברא העולם. שהוא בא מטרם שנברא העולם. דהיינו המלכות שממנה כל הדינים, והוא יום שבו יעשה דין לרשעים. למה? יש מי שיצר לעם ישראל. דהיינו יש רצונות באדם שגם אם הוא אוהב אותם, ויש בהם עושר, יש בהם יופי, אבל הם הצרו לעם ישראל. את הרצונות האלה יהיה בהם דין. למרות שאתה אוהב אותם, למרות שאתה מרגיש איתם מאוד טוב, ברצונות האלה יהיה דין. מתי? יגיע היום. אבל היום הזה הוא כבר מוכן מראש, שלא תחשוב שזה יום יבוא, אלא זה יום בא. היום הזה מוכן מראש, רק כרגע לא מפעילים אותו, אלא אפילו אותו בזמן הראוי. רבי שמעון אומר, ואישה כי יזוב זוב דמה. מי זו האישה? היא המלכות. שהיא נקראת חרב ונקראת אישה. מה זה כי יזוב דמה ימים רבים בלא עת נדתה? יש להבין את המושג של נידה. למה יש נידה? למה יש מציאות כזאת? שהבעל יכול לקרב לאשתו חלק מהזמן, וחלק מהזמן בעת נידתה, הוא לא יכול לקרב אליה, תודה רבה. תשובה, האישה מייצגת את הבריאה, דהיינו את הרצון שברא הבורא יש מאין, ועל כן היא מברכת שעשה נקי רצונו. הרצון הזה של הבריאה, יש בו צדדים ששייכים לקליפות, ויש בו צדדים שהוא יכול לתקן. כך כל פעם כשאתה בא עם איזשהו רצון לפגוש דרכו את המציאות, כי כשאתה פוגש את המציאות, אתה פוגש אותו עם איזשהו סוג של רצון שלך. זאת אומרת, עם צד הנקבה שלך, אז חלק ממנו אתה מתקן, וחלק ממנו אתה לא מתקן. הצד שאתה לא מתקן, הוא עדיין רצון שבך. אם יש לך כזה רצון, אז הוא צריך לצאת כדם נידות. הוא צריך לצאת כווסת של האישה. למה הוא יוצא מהאישה? איך זה מבחינה גשמית? יש ביציות לאישה. כשהביצית היא באה לידי קיום, ויכולה להיות פורה, זה יום הביות שלה, מה זה הביות שפה? יש רצון שיכול לקבל קשר להשם. קשר להשם זה אומר שיכול לקבל את היסוד האלוקי שבו, ששלושה שותפים באדם. אז אם הוא יכול לקבל את היסוד האלוקי, אז היא פורה. אם היא פורה, אז זה רצון שמותר להשתמש בו. אבל מה קרה, מה יקרה, אם היה לי רצון אלוקי ולא הצלחתי להשתמש בו? היה לי רצון, סליחה, לא אלוקי, היה לי רצון מעצמי. אבל לא הצלחתי להתחבר איתו לבורא. מה אני אעשה איתו? הוא עלול להירכב, כי יש לכל רצון זמן מסוים. ואם הזמן הזה של אותו רצון לא יכולתי להשתמש בו, אז הוא צריך לצאת ממני. מה אני אעשה עם השתוקות? היא תרכיב אצלי. היא כבר להתקשר לבורא, היא לא יכולה, כי עבר זמנה. אם עבר זמנה, אז היא צריכה לצאת מהאישה. אז היא יוצאת כדם הווסת. לכן הדם הווסת הזה, הוא מראה על התומה של האישה. למה? כי היא לא יכולה לשמש בתפקידה.
ככה ליבו של האדם לא יכול לשמש בתפקידו, בזמן שהוא לא מוכשר לעשות את עבודת השם. באופן כללי, אדם נידון זה כמו מוות. זה כמו מוות של הגוף שצריך לקבור אותו, כך אדם הווסת, זה כמו מוות. לכן זה תומה. כמו שמוות זה תומה, ככה גם הבצית הזאת, שעכשיו צריכה לצאת מהגוף כדם, זה כמו בריאה שלא השתמשתי בה. בריאה מצד עצמה זה כמו גוף בלי נשמה. גוף בלי נשמה נועד למיטה. לכן אותו דבר, רצון, בלי שיש בו פריאה, זה מציאות של מוות. לכן האדם, לכן האישה, כשיש לה דם נידות, צריך לצאת ממנה. אבל הוא אומר, מה זה בלא את נדתה? שכתוב, וישקוד השם על הרע והביאה עלינו, שהקדוש ברוך הוא מקדים העונשים לעולם לפני זמנם. אז אם אתה רואה שיש לך רצונות כאלה, שיש לך השתוקקות, אתה מרגיש השתוקקות, אבל זה לא בא לקשר עם השם. עוד פעם השתוקקות ולא בא לקשר עם השם. אז אתה נכנס לדיכאון כבר. אתה אומר, אני, יש לי הרבה רצונות, אבל אני לא מרגיש שאני יכול לעשות איתם משהו. אז אני מרגיש עם השתוקקות גדולה, וזה לא בא למקום של קשר. אז אני כל הזמן רוצה ואין לי. אז מה אני עושה? אומר, זה בגלל שעשו עליך דין. מלמעלה. למה? כל אחד לפי עניינו. אבל הוא אומר, בגלל אבונות. שהרשעים גורמים באבונותיהם שהקדימו האנשים לבוא לעולם. אז מה זה העונש הכי גדול? שאתה לא יכול להשתמש ברצון שלך לקשר עם השם. אצל האישה זה רק סימן. לכן אם בעלה רוצה להתייחד עמה, כאשר נמצאת במצב של וסת, זה חטא עצור וגדול. למה? מה כל כך נורא? אלא הנורא הוא שבמצב הזה זה כמו רצון שלא יכול להתקשר להשם. ואתה בכל זאת רוצה להשתמש איתו? כמו גנב. כמו גזלן. אי אפשר להשתמש איתו להשם. ולכן אתה צריך לסגת מהרצון הזה. אם יש מצב כזה, אז האדם צריך לדעת. יש סדר בעולמות. היות ואתה שייך לכלל, אז יש חוק. אם טוב לכלל, תצא לשוק. אם לא טוב לכלל, רע לכלל, יש דינים, אל תצא לשוק. זה הכלל. מה הכוונה לצאת לשוק, מה הכוונה טוב ומה הכוונה רע. טוב, שכשיש שפע מהבורא יתברך לנבריו. כשטוב בעולם. איך זה מבחינה אישית? כשאתה מרגיש שיש בך השראה. כשיש בך השראה, תתחיל ליצור, תתחיל לעשות, תתחיל לפעול, תתחיל לכתוב ספרים, תתחיל לדבר עם אנשים, תתחיל לעזור לבני אדם, תעשה חסד, תפעל, תיתן את עצמך הלאה. תהיה יותר משפיע. כשאתה מרגיש שרע לך, אל תצא עכשיו לשוק, כי אתה תתחיל לבקר את כולם ותגיד כמה כולם רעים, כמה כולם לא טובים, כמה הקהילה אשמה, כמה הרב השם, כמה העם, הקדוש ברוך השם, כמה לא צריך מצוות, זה מה שאתה תעשה. אל תצא לשוק. ככה צריך לפעול. זה נכון גם מצד הכלל. כשאדם יצא לשוק כשיש דין, כשיש גשם בחוץ, כשיש פגזים בחוץ, כשיוצא החוצה, גם זה יפגע בו הפגז. כשיש שואה בחוץ, גם אם אתה צדיק, תפגע בך. אל תצא לשוק. מה זה לא לצאת לשוק? כשבני ישראל ירדו למצרים, אז הם חזרו למצב של עיבור. עיבור, קטנות, יש מחלוקת. אפשר לראות היפה שעה בשער הכוונות על פסח. לכן, זה כלל שעל האדם לשמור. כן, יעקב. שאלה, הרצונות שהאדם לא יכול להשתמש בהם לקדושה, זה רצונות שתלויים בו והוא לא עשה את העבודה נכון, או שזה רצונות כאילו שמלכתחילה לא? אני אסביר, אם יש רצון של בן אדם, יש לו תשוקה גדולה למשהו, והוא באמת יכול
בבחירה לבוא איתו לקשר אל השם. אז איך הוא עושה משהו שבאמת יביא את הרצון לקשר אל השם, לדבקות בבורא? הוא יוותר עליו. אז זה סימן שהוא פעל בו בצורה נכונה? לא, זה ההתחלה. רק אם הוא יוותר עליו, אז הוא יוכל לחפש את המקום היותר מזוכח של אותו רצון, שדרכו יתחבר להשם. ואם הוא לא יצליח לוותר עליו, זה סימן שהרצון הזה בעצם כבר לא, אי אפשר לעבוד איתו יותר. כמעט סימן מובהק. אני יציאה לשוק, אז מה יעשה אדם? זאת אומרת, אני עכשיו חזב שלום, רובן רב עם אשתו, או דברים כאלה, מה, הוא לא יחזור לבית מנתיים? כי אם הוא יחזור לבית עכשיו, אז יכול להיות... יחזור הביתה, אבל לא ידבר. אמר לי שלא, תראי, יקירתי, אני יודע שעכשיו אני במצב עצמני, ואם אני מדבר איתך יצאו דברים לא טובים, אני מעדיף שנדבר מחר או בעוד שעתיים, אז נדבר. הרב לימד אותנו שכל דין נמתג בשורשו, והשורש הכי גדול הוא הבורא. האם כשאני מנסה למצוא את הנקודת חיבור, מה הבורא רוצה ממני בדין הזה, אני בעצם ממתק את הדין או מעביר אותו? מאשר לחכות סתם שיגמר? יש לפעמים דינים כאלה שאנחנו לא יכולים למתק. אז צריכים לחכות שפשוט ייצאו מאיתנו. להוריד ראש קצת ולדעת שעכשיו אני לא יכול לתקן. ולא לצאת לשוק ולא להגיד, טוב, מה זה שוק? זה הרבה רצונות שעולים לי. תמית את הרצונות, תקפיא את עצמך קצת. אל תהיה במצב של אקסטזה או התעוררות רצונית. להפך, תמית את עצמך במצב הזה, ותחכה שיעבור הגל, ואז תוכל לעורר את עצמך שוב. אז עד כאן השיעור הזה, תודה רבה.